ששכין זה פצעים. יבש מבפנים, יבש גם בחוץ. לפעמים יבש בפנים ולח בחוץ. אבעבועות, שלפוחיות. מוכי השכין היו יושבים בסמטאות של העיר, על יד המבואה. היו שם המון קבצנים עם המון פצעים עליהם. עם פצעים יבשים, עם פצעים לחים. היה קבצן אחד שחור פעור היה לו ברגל והוא הציג אותו לעוברים ולשבים כדי לקבל עוד כמה מטבעות. ילדים היו נותנים מבט במוכי השכין, מרוגשים מן הפחד. אנשים טובים היו זורקים לעברם מטבעות וממלמלים צדקה תציל ממוות. ונשים צדקניות היו מביאות מדי פעם תבשיל, אפילו פעמיים. חכמים הזהירו לא להתקרב אליהם. שמעו את רבי יוחנן בבית המדרש אומר, היזהרו מזבובים שנגעו בהם. ורבי זרע לא היה יושב במקום שבו הייתה נושבת רוח מאותה מבואה של המוכים האלה. ורב עמי ורב אסי הגדילו לעשות ולא אכלו ביצה שהגיעה מאותה מבואה. כן. רק רבי יהושע בן לוי היה יושב איתם ולומד עמם תורה. וכך היה עושה. היה מתעורר בכל בוקר והולך לבית המדרש לתפילת שחרית, ומיד אחר כך היה יושב איתם בסמטה ולומד תורה. ולכל ניגון התורה שלו היו מתעוררים מוכי השכין אחד אחד ומתחילים יום עבודה נוסף. עוברים ושבים היו שואלים אותו, אינך מפחד לחלות? והוא היה ממשיך בלימוד שלו. ואשתו הייתה מגיעה אליו כעוסה וחרדה ואומרת לו, בן לוי, אינך מפחד לחלות? אינך מפחד למות? והוא היה עונה ודורש לה בפסוק, איילת אהבים ויעלת חן. אם התורה העלתה עלי חן והסכמת להיות אשתי, כלום לא תגן עליי מן המוות. לימים הגיעה שעתו של בן לוי ללכת כדרך כל בשר. אמרו לו למלאך המוות, לך ועשה לו רצונו. מלאך המוות ידע שאיסוף תלמידי חכמים הוא איסוף קל. נחסכו ממנו הבחיות והתחנונים של האנשים הפשוטים. תלמידי החכמים מוכנים לבואו. והוא התחפש כקבצן המחזר על הפתחים מן התחפושות החביבות עליו. והוא נגלה לפני בן לוי וראה שהוא מוכן. בן לוי לבוש כולו מכף רגל ועד ראש בגדי לבן ושערו רטוב מן הטבילה. הוא סימן לבן לוי ובן לוי החזיר לו סימן. אבל לפני שהספיק לעשות כך וכך, אמר לו בן לוי, הראה לי מקומי. כמי שמצוי במשא ומתן על סחורה, הראה לי מקומי. אבל משום שלא נתפרשו גבולות הבקשה, עשה לו רצונו. עשה לו רצונו. והתחילו לנוע אל עבר גן העדן. באמצע הדרך עצר בן לוי ואמר למלאך המוות, תן לי את סכינך, שלא תפחידני בדרך. להפחיד? צחק מלאך המוות ומצמץ באלפי עיניו. כלום יש פחד באיש הזה? מילא, בגלל שלא נתפרשו גבולות הבקשה, נתן לו את הסכין. נעימה הייתה התנועה למלאך המוות בלי הסכין. הרגיש את עצמו כמו אחד מפרחי המלאכים. כמעט חשב לזמזם לעצמו מזמור. הגיעו אל חומת גן העדן. ביקש בן לוי ממלאך המוות, אני רוצה לראות, תגביה אותי קצת. תגביה? אמר מלאך המוות. תגביה. ככה? מה, ככה? מה ככה? על הכתפיים שלי? כן, אמר בן לוי, על הכתפיים. ועלה על הכתפיים של מלאך המוות והציץ אל תוך גן העדן למקום המיועד לו, ובאמת ראה מקום יפה. פרבר מרווח פתוח לארבע רוחות. צדיקים מהלכים בו ועטרותיהם בראשיהם, ממש מרחק פסיעה מסוכה של לוויתן. הסתכל בן לוי ימין ושמאל וקפץ אל תוך גן העדן. איש חי בתוך גן העדן. תפס אותו מלאך המוות בשולי גלימתו וצעק, חזור! חזור אני אומר לך, חזור! ובן לוי חייך אליו ואומר לו, אני נשבע לך שלא אחזור. אמר הקדוש ברוך הוא, אם בחייו הפר פעם אחת שבועה, יחזור. ואם לא, יישאר. חייך בן לוי למלאך המוות והחווה לו תנועה מזרחית חיננית ואמר לו, נא, אני נשאר. את הסכין, אמר מלאך המוות, את הסכין! כל שמץ של נימוס פרח ממנו ועלה. ובן לוי אומר לו, לא מחזיר. יצאה בת קול ואמרה, בן לוי,
החזר לו את הסכין, שהבריות זקוקים לה. ובנבי החזיר, ודממת צהריים נפרסה על גן העדן. הסיפורים היהודים הכי שמחים יש מוות, שמת לב? אבל זה הסיפור היחידי שאני מכיר, שמישהו ממש יושב על הכתפיים של מלאך המוות ועושה עליו צחוק מלמעלה, מעל הראש, כמו ילד בשמחת תורה. ממש. אצלנו זה ממש מקובל. מה זאת אומרת? בבגדד שהיו עושים לוויות, אז במפגש עם מלאך המוות היו שרים פיוטים בלוויה. פיוט, אמנם עצוב, אבל העיראקים אוהבים עצוב, כשעצוב להם הם שמחים. אז זה בסדר. ופה בארץ הפסיקו לשיר את הפיוט הזה. לא, החליטו להגיד, עקביה בן מעללינו אומר וכל אלה. טוב, אני רציתי ללמוד את הפיוט. אז הלכתי לזקני בבל, ללמוד את הפיוט הזה. פתחתי להם את הספר, הראיתי להם את הפיוט. האדם הראשון שראה את הפיוט, מה אני רוצה, הסתכל עליי ואמר לי, קצת בחיי. השני שהלכתי אליו אמר לי בערבית, הרחת ממני ריח של אדמה. מה אתה רוצה ממני? אף אחד לא שר, אף אחד לא הקליט, אף אחד לא יודע איך זה היה נשמע. יום אחד פגשתי בחור דווקא יליד הארץ, שההורים שלו נולדו בבגדד, ואמרתי לו שאני מחפש איזה פיוט, אמר לי איזה, אמרתי לו קוראים לזה שוכני בתי חומר, למה תישאו עין? הוא התחיל לשיר לי, שר לי בית ראשון ובית שני, בעל פה. אמרתי לו, תגיד, מאיפה אתה מכיר את זה? אתה יליד הארץ? הוא אומר לי, מה אגיד לך? אני זוכר שהייתי ילד, אמא שלי הייתה שרה את זה לאבא שלי.